זה המוני, אז אני אעשה משהו, אני אעבוד בשבילה. לא, אתה לא תעבוד, אני צריכה מחר מספר. מה אתה עושה, גיא? אני עושה לילדים. לא תעבוד. תערבב לו להתערבב. מה, לחג סוכות? איזה חג אתה עושה לי פה? כן, איזה חג עוד מעט תהיה? בבן. לא? כל הזמן שרנו שירים. איזה חג? אז למה יש נרות? נרות? כי רצית שנעשה חנוכיה. אני עושה לחנוכיה. לחנוכה. יופי. יופי רוצה גם לאכול בלי ביבור. תשאי זה, לראות הוא... אתה תחלק בטח, אבל הן עוד לא גמורות, נכון? נוחת במים. אשירו, אשירו. אשירו. על הנשים ועל הנפלאות. ואם אני אתן לו את הסינור שלי, תיתן לו להרבה? הוא יתלכלך לי. אתה צודק. טוב שאמרת לו לקחת סינור. אתה באמת צודק. הנה, עכשיו יש לו סינור, אתה יכול לתת לו להרבה. והנה נצלם את החלקים התחתונים. ועכשיו נתגן, טוב? עכשיו שרתי שרתי. עכשיו גיא, תביא את הכיסא לכאן, ליד האש. בוגעים. כן, בוגעים. הנה, אני מחמם. אתה לא נגול על השמנתחי. זה לי, only with you, טוב? אני אתאבן. אני אגיד לך מה לעשות, לולי. כאן אנחנו עומדים על יד האש, וצריך מאוד להיזהר לעשות בדיוק מה שהיא נותנת. תביא את הפלורסנט שם. זה ריח! אז איזה שהמצלמה לא מריחה. אבא, אתה משלם אותי? כן. ביג. בעיקר אני מצלם איך אתה מתגן, ואיך אתה שר. מה אני אומרת לך לעשות? חכה, לא הגענו. אנחנו קצת מחממים את השמן, אתה רואה שפה שמן, ומתחת יש אש. אתה רואה את האש? עוד מעט השמן יתחמם, ואז אנחנו ביחד נשים ממה שהרבבתם, אתה ויובל. You'll never love. No, to do, to do. Yes, yes, you will. I don't like to eat. יובל רוצה גם. הנה, עכשיו תשים, הנה. אתה רואה עכשיו אנחנו שמים, ותראה איך שעושה. עוד מעט תראה שאתה מתגן. זה מתרגל, אז זה עושה. אבל אם לא שרים לזה, זה לא... זה לא לשיר שם חנוכה. שוב, שוב, שוב. חנוכה הוא חג... רק אני. חנוכה הוא חג טוב. יפעל, תדליק שאתה לא עושה. סביבון, שוב, שוב, שוב. סביבון, שוב, שוב, שוב. חנוכה הוא חג טוב. לא, לא, לא. אוי, אבל כתוב לך סטיר ללבן. אין דבר. סתם. לא קורא, עכשיו יובל גם ישים אחת, לא אורגן? יובל יש לו סינור, בוא נראה אם יובל בלי יובל אין סינור. לא נורא, לא נורא, לא נורא. אבל הוא ישתדל לא להתלכלך. שים גם יובל. תחבי את הפלורסנט, אני לא עוזר. איפה הסינור שלו? הוא תלה את זה. למה? אמרת לי את זה. אני אמרת לכם, אני אעשה להם קצת צורה כזאת. עמיקה, אתה רק מוריד לי את זה על המחת. טוב, חכי. כן, מי, יובל. דונט אין שור מש. הנה, אתה לא שומע שעושה שתירה חשמן עושה דונט דונט, עזוב את זה. זה יהיה כזה משקמה. לא, בכלל לא. תראה, זה בצורה. אתה לא שומע שעושה שתירה, תקשיב. שומע חשמן עושה? כן. לא, ככה, זה מתגע.
גיא, אולי תסתכל אליו את השיר קצת. אתה רואה, זה עושה צ'ק כזה.